כן. טוב, חבר'ה, עוד מה לוקח, עוד אחד פה. רגע, עכשיו הוא צריך לעשות? נגרד משמה! רגע, נגרף גם מה שיש שמה! נגרף גם את הזבל משמה! מצידי שנקה גם את הפער על השם, מה אני אעשה? לא, אתה צודק. תגיד לי שכל החול הזה וזה לא קורה. ברור. עכשיו כל כך פחת פה.